צהריים? מי אתם? משפחת גוזי. לא מכיר. משפחת גוזי. בנות כמה אתן חמודות? 63. 63. יאללה, קול של תרדסית. משפחת גוזי. בת כמה? 63. איזה הסלמה, בגיל. אני עובדת עם אמא. אני ואמא עובדות יחד. אני מכירה את אמא ברחוב ציידלין. אני ואמא. איך קוראים לך, יקירתי? איך קוראים לך? איך קוראים לך? רחל. איזה כיף, איזה הפנינג, איזה התחלה של חינה, אתם מבינים? איזה כיף, ככל שהשם עם אותיות יותר גרוניות, ככה בן אדם יותר נהל בחיים, מכירים לך, רחל, יאה. רחל, שמח שאת פה כפר עלייך. את מכירה את אמא שלי? מה היא אמרה? מה? היא הייתה בברית שלך. את היית בברית שלי? גדלתי מאז! מה אומרים? מה אני יכול להגיד? מה אני יכול להגיד? מה? חייב שקף, הרי לא גדל! תגיד פה ברית שלי, שהיו בחצר, עשו את זה בחצר שלי ברחוב ציידלין, ספרי לי, יואו, יואו, מה היה? אין תמונות מאז, הרי פעם לא היה, לא היה תמונות. יש לי שתי תמונות משאני קטן, רבותיי, שתי תמונות, ואימא שלי, אימא שלי לידי עומדת עם עיניים אדומות, אימא שלי מצטלמת, תמיד הייתה ארפד, בתיקה. או עיניים עצומות, אין אמצע, אין תמונה רגילה. או אימא שלך ישנה לידך ככה, או אימא שלך ככה. פעם מבוגרים היו מצטלמים עיניים אדומות, לא יודע מה לעוז, מה היה? מדברים פעם, מה היה? מה אימא שלי מסכנה בטח, היא עבדה 3 עבודות, הייתה גמורה. הברית שלי הייתה בחצר שלנו בצייטלין או אצל סבתא שלי שמה? אצל יהושע. אצל יהושע? אצל סבתא? אצל סבתא? יואו, כפרה, את זורקת אותי. ספרי לי קצת, מה היה? מה היה? יואו, תקשיבו, זה... אני מתרגש. נו, נו. איך? נקבע פגישה. כן. רק אני קולט פה אז שהיא סוגרת עליי מכל כיוון? כבר ראיתי אותך לא לבוש. נקבע פגישה. יואו, מי אתה שתפרת את סיפור חיי? שחר היא ראתה את ההתחלה, היא רוצה לראות את הסוף. אז למדת איתי משחק? לא, לימדתי עם קטעים שלך. אתה לימדת? אני כאילו המודל לחיקוי? קודם כל, מגיע לי זכויות, יא בן אלף. בית ספר למשחק עם קטעים של כל התלמידים. אחי, אתה רציני? איפה לימדת? בשוהם. איזה קילאים? אבל זה לא גס מדי ללמד בקטעים שלי? חופשי, כמו שילמדו אנגלית עם פורנו. לא מאמין לך, כפר. וכמה קיבל מי שהצטיין? אומר השן, נותן לי 60. אתה לא מספיק שחר חזור. זה קורה לי לפעמים, רבותיי, כשאני נגיד מצלם משהו נגיד לאיזה פרסומת, לא חשוב שמות, ואז בטקסט כתוב כפרה. וכפרה, מקס כפרה, לא חשוב למה. אני עושה מקס כפרה, והיא האחראית אומרת לי, נראה לי שעדיף להגיד כפרה, איך בדיוק שחר חזור אומר את זה? אני? אני הטרלול! אבל שחר חסון היה אומר את זה כפרה, או שחר חסון, זה אני! תבין אחי, זה החיים, עם אלה החיים! איזה כיף, יקירי. ויש, אתה רואה אותי על הבמה בתור מורה למשחק, האם אתה חש בתוך חש שעומד שחקן על הבמה? כן, אמיתי? 60. סליחה? 60, 6. היה ריקוד יפה. איך אהבתי, רבותיי? קודם כל, מישהו לומד משחק בבית ספר משחק כזה? אין פה אף אחד? בבקשה, איך קוראים לך, יקירי? למה לקחה כל כך הרבה זמן לענות, יא טרלול? ככה, אני צובר את הדרמה. עכשיו אני רק מנפח נחיריים. איך קוראים לך? איך? רועי. רועי, ואתה לומד משחק. אני בוגר בעצמי. אתה בוגר בעצמי? של מחזות זמר וכאלה? כאלה. והבת זוג לידך? היא לא קשורה.
לא, לא קשורה למשחק, כן, אבל לא... לא, לא קשורה לכלום. אבל לגמרי. אבל אתם זוג. כן, ואיך הוא בתור שחקן? ראית מחזות זמר שלו וזה? מה הכי אהבת? אתם שני לא מפרגנים בהקסמה אבל. מאמי, בוקר טוב לך, יתחת. אז כוס אום אומות ויום נפלא גם לך. תרימי לו, תרימי לו. ז'אן, בלז'אן, ללי, ללי, ללה. תן לנו משהו בחזמר שעשית, מה האחרון שעשית? אני יודע לעשות יודל, רוצים יודל. תן לי יודל. זה כולולו בחפלה של אשכנזים. אנשים יורדים מהברכיים אחי, מהכתפיים. בגלל הברכיים שלך. יורדו לי, יורדו לי. מה זה אומר יורדו לי, יורדו לי, יורדו לי? בואי, כמה זה טוב? יורדו, יורדו, יורדו. יורדו לי, יורדו לי. מה זה אומר יורו? אה, משחקים על השון, סתכל, יורו! יורו! מה זה, מה זה הדבר הזה? כפר עליך, מה זה צ'קלקה בסרט בפולין? יורו! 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 אני לא אומר, כי אמא אמרה לבן שלה, אם לא תאכל את זה יגיע שוטר, אבל זה גפילטה פיש, בא שוטר, עצר את האמא. רואה צאן שוויצר, היו מדברים ככה עם הכבשים? וזה מחזמר? לא. אז... הבנתי, למדת משחק או שלמדת בקיטן לבנות סוודרים? למדתי. למדת בקיטן סוודר? איפה למדת? למה רואה צאן שוודי צריך... אבל איך זה קשור לבית ספר למשחק? אה, זה חימום קולי! מה? למדתי את זה שם, יואו יואו! תקשיב, מה זה הכילו אותך חרדותים? איך הגעת לכל בוקר טוב, קח את הכבשים שמאלה. זה קשור למשחק, ברור! איך אני אוסף אותם? תן להם ביודל יודל. יורו, יורו. אתה לא יודע, זה כפר, אתה הולך אחי באיזה שדה, יורו. רצות עליך, צריך למוח מהפופיק. יואו, יואו, אלה עם הטלטלים. לא, אשלי עושה לי ככה. זה פעם שלך, זה אפילו לא שלי. אוקיי, יקירי, ולמדת בבית צבי. אהבת? מה אתה עושה עכשיו בחיים? לא הרבה. לא הרבה? מה החלום שלך? אין איזה יודל אחד, תחזור לעצמך. הבן אדם פתאום נהיה כפרה אובדני. אין לי מושג. אין עתיד, אין עבר, אין חיים. יואו! כשעשית את השמח, היית שמח, כשעשית את היודל, נדלק לך אור בעיניים, ביודל אתה דלקת. אתה היית ממנורת יודל גם. תחזור למשחק הפרה עליך, אל תוותר על החלום. Don't you just dream, use the dream, because the dream is the what's the dream. is, you know what I mean? האי זה הצחות באמצע איפשהו, אחר כך נשתול אותו. יזם, משהו ספציפי? אולי תכירו אתה אבי, אתם שני נוכלים. מה אתה עושה? מה אתה? יזם. יזם זה התחלה של נוכלות, אתה איתי אחי? כי זה יפות כל דבר, מה אתה יוזם? גניבת כספים. ואבא יקירי, יזם של מה אתה? יזם. אמרת איזה יזם. של מה? הייטק? אה, ריספקט. מה הדבר האחרון שלך? מה אתה הולך לצאת איתו לשוק? סליחה? בונים מפה גוגל מאפס שעשה את זה. אני מקווה שאתה לא אומר את זה ב... אתה מנסה למכור את הרעיון. This is the right in front of the surface. No, this is the right in front of the front of the surface. Motherfucker! What is Kabara, motherfucker? Surface of what?
הצוללת שהייתה למטה, כאילו... אין להם הצוללת, מה לא הבנתם? המקום הזה מסוכן, אתה מה הטיטניק, אתם... בוא נצלול עם האמבטיה הזאת, שהיא גם קבריולט. ראית את הצוללת? חשבתי צוללת, אני רואה משהו כמה... מי יכנס לך? אני חשבתי באמא שלי צוללת, הולכים להראות, פתאום אני רואה, הם משווים משהו אפור, שני אנשים. סגור, סגור עליי. סגור עליי, יש לנו את הלחץ, לא בטוח, מה יהיה? אני מיליונר, אני משקיע, אבל מה יהיה? מה אני אמרת? טיטניק טבע עולייה, מלא אנשים, ההוא פרש... מה זה? כפרה, ראית אלם בצוללת, את זה של הרם של האמבטיה? אחי, צוללת עם חלונות זה לא צוללת, הייתי אחי, אין מצב, צוללת עם חלונות, זה לא יכול להיות. מה זה? כפרה, מה זה סרט מצויר? ותשאל פה מישהו מחיל הים, בבקשה, מישהו פה מחיל הים? שלום, איפה אתה? תרים דעת. שלום, איך קוראים לך? איפה אתה משרת? היית, איפה שירת? בזגורי. בזגורי? דבורי. דבורי. ראית פעם צוללת של חיל הים? כן. יש חלונות? לא! נראה אתם חולות... מה אתם מטומטמים? זה לא הגיוני! אני אגב חלונות, גם מהחלונות היה צחוקים, כל מיני חיילים מדבקים תחת החלון. תראה איך אני משגע את הבורי הזה. זאת הרמה, שמה שמצחיק אותך. חייל מראה תחת לבורי, אני שמח. זה מאוסטרליה. אוסטרליה, מה זה הכלול הזה? לא, זה מתנה מאוד. זה מובייל? שנייה, דקה. אתה שם פה פיצוחים ואתה בא למשחק. איך? יש מכתב. אה, תודה, יקירי. וואו, יש מכתב. אבל המכתב מקבל לא באנגלית, כפר קיים מכתב באנגלית. וואו, וואו. וצ'חר, אגב, חכים לראות לך בקרוב באוסטרליה בינתיים, ואין לך איזה טרלול אוסטרלי להכין אותך לטיולים בטבע. תנסה לנחש מה עושים עם זה, אם לא תדע, אולי אפשר שעשועון? מה, אתה באת לביים אותנו? אז ברוכים הבאים לשעשועון! מה עושים עם כובע אוסטרלי? אוקיי, בין הפותרים יוגרל הכובע. אתה בעצם אומר שעכשיו אני ככה? אוקיי, למישהו שעון למה אני אצא? לזבובים. לזבובים? כן. גאוני! אבל אז זה יציג לך. איפה הזבוב? תחזיר את הזבוב! הזבוב בצד. נגד זבובים ומעזבן פי אלף, כי עכשיו יש לך 9 זבובים. רק אוסטרלים יכולים לחשוב על משהו לא יעיל, תהייתי אחי. אתם גרים בצד שיש כדור הארץ, לא איבדתם את זה. בואו נמציא משהו שיציק יותר מזבוב. ויהיה נגד זבובים. תודה, יקירי, זה מדהים, כפר עליך, זה בכלל כיף הדבר הזה שאתה יושב. לא, יש בזה משהו כיף, להשתשב עם זה עכשיו, להשתשב עם זה. אך זה כאילו דחליל נגד זבובים. רגע, אבל זה נכון? מה, זה נכון? הלו? וואו, איזה סקרנית את, כפר עלייך. אם זה נכון, למי אכפת? אנחנו פה בשביל שיהיה מצחיק. מי את? זה צ'חר, אבל זה נכון או לא נכון? איך אני אישן בלילה? שירי יום זבוב, בלילה. סליחה? שמעת על כובע כזה? הזבוב פה, כן, אתה יודע? האם זה נכון, יקירי? כן. זה נגד זבובים? כן, אתה צריך לעזוב את הראש ככה, להעיף את הזבובים. וואי, תגידו, מה קורה היום? רבותיי, אתם באתם לפה? וואו, טוב, תודה, כפרה, זה אוזן אמן לדעתי, לא? זה סבאיה? כן. תודה, כפרה. כפרה, אני באה מיפן. באת מיפן להביא לי סבאיה? אתם הנכדות של רחל? אני ראיתי אותך בברית! תודה, כפרה עלייך. What do you do? איך? לחלק לכם? לא, אף אחד לא אוכל! רק אחד אוכל! תודה, כפרה עלייך. תראו איזה חמודה רחל, יש פה גרעין אבטיח אחד מפוצח. פיצחת על האוכל! אני אוכל את גרעיני אבטיח ככה, אני מקלפת ואוכל את הקליפה, את החרצן זורקת. וואו, זה
סבאיה? טוב, מי שלא יודע מה זה סבאיה. סבאיה זה מי שלא יודע... זה משולש, לחמם רק, דיברנו מבושל. אני יודע. אני רואה את הצבע כפר עלייך. אני לא תורמוס, אוקיי? מה זה סבאיה? זה מלאווח לתימנים עשירים. נכון? מה זה? זה שכבות, זה... זה עם בצק, בקיצור. זה עם בצק, בקיצור. זה פתאום נירו לוי. גיסנו. גיסנו עם בצק, גיסנו. אתה מציל בעיה! אתה עם הקרה מציל! גיסנו! אתה מציל בעיה אמיתי? איזה חוב? בצפון. אתה לא צריך מגפון, אה? כל המתרחצים... שמאלה. שלי, לא שלכם, אבלים. יא חתיך, אתה מציל? איזה כיף שבאת כפר, וואי, בוא נה, קהל מעניין היום. מה שהיו מתייחסים בישראל כמו שמתייחסים... רגע, אני חייב שישמעו אותך מדבר, אחי. מה אמרת הנשמה שלי? אמרתי, הלוואי שהיו מתייחסים למצילים בישראל כמו שמתייחסים באוסטרליה. וואו, אתה יודע מה? אז אני רוצה לפנק אותך, שיהיה לך, אחי, בתור מציל. הנה, ככה מתייחסים למצילים, בבקשה. שב, שים על הקרה, שים, זה ככה. תעשה, תראה את אשתך, מה יש לך? אני לך מאוסטרליה, לא נעים לי פשוט. אני יכול לתת לו את הכובע מתנה? תחזיר את הכובע! גם לא עובדים חצי שנה וגם רוצים מתנות. אולי אתם תבינו את הכובע, זין שלי זה מאוסטרליה, אחי! אני רוצה את הנשמה עכשיו, אני... אפשר לאסוף את הכובע לקוקו? בבקשה עוד מישהי, רווקה, מחפש את האהבה? אין פה? תראו, אני כבר לא אמצא אהבה. שנייה, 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 תני לי רק להתבוסס בתוך האיסורים שלי. שנייה. מה זה חרמנת? אומר לך את האורגנל? נראה לי אין לו אמצא אהבה. אבל באמת שאני חש, לפעמים עצב, כי אני לא יודע, כי אני מאמין באהבה. אני מאמין, אני מאמין, אבל היחסים שלי... תודה על העידוד. תודה על העידוד כפר עליי. אז את רק מחזקת לי את מה שאני הולך להגיד לך. שנייה, שירן, תקשיבי, את רק מחזקת לי את זה. שנייה, שנייה, כן, כן, עכשיו תורי. אני מאמין באהבה, אבל אני מרגיש שהיחסים שלי עם אהבה זה כמו היחסים שלי עם אלוהים. אני מאמין, אבל אף פעם לא ראיתי. ראיתי אחי, והרבה פעמים אני פשוט רוצה להתאהב, אתם יודעים, ואני מאמין, אני רכבתי על אופניים ברוטשילד, ואז מישהי עברה ככה מולי עם אופניים שלה, ואז היה בינינו כזה, היה ניצוץ. ואז אמרתי, אני לא ממשיך, אני נוסע אחריה, הרגשתי משהו. ועשיתי פרסה ורכבתי אחריה, וראיתי אותה מגיעה לבית קפה, ויושבת שם עם איזה זוג חברים, גבר ואישה, והיא לבד, גלגל שלישי, ואני יושב, אני מסתכל על הספסל מבחוץ, אומר, יו, אין לה אף אחד. יו, איזה... יואו, ואני כאילו מתרגש, אני רואה שכולם, הם נהנים שניהם, והיא כזה בחוץ, היא איתם, אבל היא לא חלק מהשיחה. ואז הגיע הזה שמוכר הפרחים, זה היה שעת בן ארבעים, הגיע הזה שמוכר הפרחים. והגבר קנה לה בצוק שלו פרח, והיא אף אחד לא קנה לה פרח. ואז שהזה עם הפרחים יצא, אמרתי לו, בוא רגע כפר עליך, קח 400 שקל, תביא לה את כל הפרחים. נכנס, הביא לה את כל הפרחים, והיא אמרת לו, מי זה הביא לך את זה? הוא אומר לי, יש שם בחוץ, יש שם. היא מסתכלת לחוץ, היא רואה אותי, היא אומרת לי, שחר? ואז היא באה אליי, ושבתי לי על הספסל, והיא אומרת, אני ראיתי שאת לבד, היא אומרת לי, כן, קשה, וואלה, לא יכול למצוא, לא מוצא את אהבה. אמרה לי, יו, תקשיבי, אני כל כך רוצה שיהיה לך טוב, לא יודע אפילו למה. והיא אומרת לי, אתה מדהים, תראי. התעוררתי. איזה טיימינג מושלם כפרה, לא יודע מי כיוון את הטיימינג, אבל אין יותר מושלם לזה שהפאנץ' גם ככה צריך להיות בסוף התעוררתי, אתם איתי? אז אני לא יודע אם אני אמצא, אני אומר לך את האורגנל, ואני מת, ואני אומר לך את האורגנל, אני פרשתי מסטוצים, אני רק מחפש אהבה. וואו. מה? התכתבתי איתך באינסטגרם. איך קוראים לך? עידית.
דיט, ועל מה התכתבנו? שאלתי אותך איך מוזינים אותך לדייט, אמרת, אני לא יוצא, בנות מהאינסטגרם. שלא תהיית להרטיב אותי, אני כבר חודשיים נכנסתי לו. חודשיים, לא רוצה שירס לי הפן. איך מציל עם פן? איך מציל עם קרה? איך מציל עם קרה? אתה מציל את זה. וואו, אה, הבנתי, ואז זה, עד שזה, התפסתי את מה שהיה באינסטגרם ביני לבינך? וואו, זה מדהים. איך השיחה באמת הייתה צריכה להסתיים? אוקיי, שחר, יש למישהו משקפיים רגע? ככה הייתה השיחה לפייסבוק, באינסטגרם. יושבים מקדימה, כפר, אף אחד לא רואה. אתם לא לבד, נשמה. משקפי ראייה, ראייה שרואים לקרוב, אתם באתם לי, כפר עם כל אחד. אוקיי. איך ה... רשמתי לבוא עם משקפיים? אוקיי, שנייה, אז בוא נה. שחר, את עשית לי פה סמיילי. אתה רוצה להקריא לך? כן, בואי. יש לי צעירה, בואי רק הפעם, בואי, רישי. בבקשה. מה כתוב? צעירה מדי, דברי כבר! אתה עצבי. איך אני משיגה אותך לדייט? את מהממת, אני פחות עושה דייטים באינסטגרם. שחר וואי הוא כזה חמוד, טוב, שכנעת אותי. עידית, ידעתי, קל. אז מה את אומרת על צ'חנון בשבת? עידית, מתאים לי, רסק עליי ביצים עליך. אי, זה לא מגיעה, מה את מגיעה את השטות? אה, ככה זה היה אמור להסתיים. אז, נשמע, רסק עלייך בסבאיה עלייך.